אשרי אדם שיודע זמן, יודע להשקיע בכל אחד, להגיע לנפש של כל אחד. לפעמים תשב עם ילד רבע שעה, אבל ברבע השעה הזאת אתה רק איתו. ותמיד ברבע השעה הזאת יש 30 צלצולים בטלפון. אז מראש אתה משתיק אותו, ואתה שם אותו באיזה מגירה, זה 100 מטר מרחק. לא אכפת לך, מחבא אותו. תגיד, כל העולם יקפוץ. עכשיו הבן שלי יותר מכולם. הרבע השעה הזאת היא חזקה מאוד. היא חזקה ביותר. היא תעצים את הילד הזה בלי סוף. כי יודע, אני הכי חשוב בעולם לאבא שלי. אני הכי חשוב בעולם לאמא שלי. ילד כזה אף פעם לא יפזול לחוצה. אף פעם הוא לא יתאה בשדות זרים. אבל ילד שאף פעם אין זמן בשבילו. זה מסוכן מאוד. זה הכי מסוכן. חייב להשקיע. כמו כל עסק, שאם לא תשקיע לא תקבל פירות, גם ילדים חייב השקעה. אז הפרנסה זה חשוב, אבל זה החלק הכי שולי בהשקעה בהם. מה זה נקרא השקעה? להגיע לנפש שלהם, להעצים אותם, לקשור קשר נאמן איתם. תהיו לזה סתם שטות, יותר פחות לא מועיל או מזיק. אבל להגיע לצורך של הנפש שלהם, להכיר כל אחד במקום שלו, לכבד כל אחד במקום שלו, לתת אוזן קשבת להרגיש את הצורך שלהם, להבין את הנפש שלהם. רוב הילדים האפרקטיביים, אם היו מגיעים אליהם נכון, היו מגלים שהם הילדים הכי טובים בעולם. הם חכמים, הם פיקחים, הם חריפי שכל, הם בעלי כלים רחבים, שהסביבה שלהם לא מכילה אותם. ברגע שיכילו אותם, הכל יראה אחרת. ילדים כאלה אף פעם לא היו נפלטים ממסגרות. אבל אי אפשר להתנהל בלחץ. מי שמתנהל בלחץ, הוא לא יכול להצליח בכלום. כי הלחץ סותם כל חלק טוב. ולכן אשרי אדם שלומד מהשיעור של היום מסקנה אחת. סדר בחיים. זמן לכל דבר. זמן תפילה, תפילה. מחר אתה הולך עם הילדים, קח את הטלפון, כדי עכשיו הפלסטיק הזה, הפך להיות דומם. ינוח איזה יום. לא תרד מנכסיך בגרם, לא יגע רחלקך בכלום, אולי רק תגלה בשורות טובות, שבעזרת השם ביממה הזאת תעשר בעזרת השם. בלי טובות של אף אחד, ותשקיע בהם, תנקה את הראש מכל תרדה, תהיה רק איתם.